לבקר אותי? אבל חשבתי שאתה עסוק במשחק הכדורגל היום. בסוף לא יצא לי ללכת לשחק. מה קרה, אורן? אתה נראה קצת מוטרד. לא, פשוט ממש חם בחוץ ויש שרב. אז אתה בטח צמא, נכון? כן? אז למה אתה לא מבקש? אתה לא צריך להתבייש, אתה צריך רק לבקש. רק לבקש? כן. אבל אני בכלל לא יודע מה יש. יש הכל. מה תרצה לשתות, אדוני? לימונדה קרה. יש? יש, צריך רק לבקש. קדימה. בבקשה, לימונדה קרה שהרגע הכנתי בעצמי. טעים? טעים מאוד, תודה. יש. אולי אתה גם קצת רעב? רעב? למען האמת לא הספקתי לאכול לפני שיצאתי מהבית. אורן, אתה לא צריך להתבייש, אתה צריך רק לבקש. רק לבקש? כן. אבל אני בכלל לא יודע מה יש. יש הכל. מה תרצה לאכול, אדוני? אבטיח. יש? יש, צריך רק לבקש. בבקשה. אבטיח קר שהרגע חתכתי בעצמי. טעים? טעים מאוד, תודה. יופי. אז עכשיו, אחרי ששתית ואכלת, אתה רוצה לספר לי מה קרה במשחק הכדורגל? זה פשוט שהגעתי לשם והחברים שלי כבר התחילו לשחק, אז הלכתי. החברים שלך לא רצו לשתף אותך? לא, פשוט התביישתי לשאול אותם, אז הלכתי. אורן, אתה לא צריך להתבייש, אתה צריך רק לבקש. מה? את רוצה להגיד לי שאם אני הייתי מבקש מהם אז הם היו מסכימים ומצרפים אותי? אני חושבת שיש רק דרך אחת לגלות. קדימה, בוא נלך. רגע, סטפניה. נכון שאמרת שצריך רק לבקש? נכון. אז ראיתי שיש לך שם כדורגל, ואני אוכל להבקיע איתו המון שערים. את יכולה להלוות לי אותו? אורן, אתה לא צריך להתבייש, אתה צריך רק... קש! כל הכבוד. אז יש לך עוד בקשות או שאפשר כבר ללכת? למען האמת, כן. יש לי עוד בקשה אחת. כן. אולי יש איזה ריקוד שאת יכולה ללמד אותי? ריקוד? בטח שיש, צריך רק לבקש. קדימה. אז אתה מוכן? התנועה הראשונה היא קאט קטן, גם אתם ילדים. קאט קטן. קאט קטן? כן, יפה מאוד, ככה אפשר גם לנזות. וקאט קטן, קאט קטן, יפה מאוד. ועכשיו נבקש משאלה. משאלה. ועכשיו שימי. מה זה שימי? רעידות, עם הברכיים. זה מצחיק מאוד. נכון. והתנועה הבאה היא נחש מתפתל. נחש מתפתל. כל הכבוד! יפה מאוד. מעניינים גם הילדים בבית הצליחו. אתם מוכנים? שוב, אנחנו נתחיל. קט קטן, קט קטן. יפה מאוד. מבקשים משאלה. שימי. נחש מתפתל. נחש מתפתל? יש! אני חושב שהצלחתי את כל התנועות. יש! כל הכבוד! אתה רואה? אתה לא היית צריך להתבייש. אתה היית צריך רק... לבקש! מה יש? צריך רק לבקש. תגידו מה יש. צריך רק לבקש. מה יש? צריך רק לבקש. תגידו מה יש. צריך רק לבקש. אני מבקש משהו מרשרש. אני רוצה משהו עם פיצה. אני מתפלל למשהו מתפתל. אני רוצה משהו עם קריצה. אז מה יש? צריך רק לבקש. מה יש? צריך רק לבקש. תגידו מה יש. צריך רק לבקש. מה יש? צריך רק לבקש. תגידו מה יש. צריך רק לבקש. אני רוצה שוקולד מצופה. אני מבקשת לגעת בקשת. אני אשמח למשהו מנופח. אני רוצה מאוד משהו בראש. אז מה יש? צריך רק לבקש.
ואם גם אתם ילדים, רוצים לשלוח לי סרטונים שלכם רוקדים, אתם לא צריכים להתבייש, אתם צריכים רק לבקש. אני מחכה לראות אתכם רוקדים. להתראות בפעם הבאה.